אמר רבי עקיבא, למה אתם מזלזלים? אתם לי תלמיד חכם? אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעשה אותי מעם הארץ כדי שאני אוכל לנצח את התלמידי החכמים. הקדוש ברוך הוא הפריח אותו בהפרחה אחר הפרחה, עד שהוא ניצח את התלמידי החכמים. אמר להם, אתם חושבים רציתי לנשוך אתכם לחמור? עם הארץ, אם יגיד, ניתן לי תלמיד חכם והשכן הוא שיש שכינה לגביו שתשרתו את הצדיקים האמיתיים, הם יעשו אותך, יבטלו את החומריות שלך? מה פתאום? צדיקים הם לא מבטלים חומריות, הם עוזרים לך להרים את החומר להשם. זהו, את זה אתה צריך להבין. כל אלו שעשו שיטות, הבנת? שיטות, איך לברוח מהחומר. רבנו אמר לו לעשן, חס ושלום. שמע, רבנו אמר לו לשתות קפה, רבנו אמר לו לשתות ערק, רבנו אמר לו לשתות קוניאק, רבנו אמר לו לשתות וויסקי. פעם אחת מישהו, בסייעתא דשמיא, אני זוכר את זה עד היום, חזר בתשובה, היינו בנמל אודסה, ואז שמה כל הרוסים השתגע עליהם המוח מהשמחה שהיה שמה. אז אחד בא אמר לי, מה, רבנו אמר לא לשתות. אמרתי לו, תודה רבה, אני יודע שרבנו אמר לא לשתות. אם אתה רואה אותם שותים, אז אין לך עיניים אמיתיים. כן. אתה רוצה לשמוע דברי אמונה? אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, אל תשתה. אתה רוצה לדעת מאיפה הרבי שלך ושלי, שאנחנו הולכים אליו כל העולם, מאיפה הוא יצא? אתה רוצה לדעת מאיפה? כן, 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 אני רוצה לדעת. כמה שנים אתה קורא בתורה? 30 שנה, היום הוא בא לפה. כמה? 30 שנה אתה קורא בתורה. אמרתי לו, פרשת וירא, אתה קראת? אתה יודע מאיפה יצא הרבי שלנו? רבנו הקדוש שכל העולם נוהרים אליו? מיין. ולמלט לו את המערה. הם חשבו את עצמם לבד בעולם. אומרים חז"ל, יין שבמערת לוט מוכן מששת ימי בראשית. אמר הקדוש ברוך הוא לסמך ממארור, אתה הפלת את חווה ביין? אני אראה לך שאני יותר גדול ממך, אני בראתי אותך. מה אתה רוצה להפיל את האדם הראשון ביין? להפיל אותו ביין? אני אוציא לך מהקלקול את מי שיגמור אותך באמת. יהפוך את כל הטמא לטהור. לפני שהוא נפל, כבר הקדוש ברוך הוא המציא את המערה של לוט ושתי בנותיו ושם שם יין. תהיה טעים עד שלא תבוא. שמעת? כן. הוא סתה ולא ידע בשוכבה ובקומה, יצא מזה מואב. ומאיפה יצא דוד? ממואב. אתה אל תבוא תספר לי סיפורים. תעבר את העיניים שלך ואל תסתכל מה השני עושה. הוא אוכל, הוא שותה, מה אתה בא להראות לי שאתה איזה פרוש? והוא אמר לא לעשן, לא לשתות, תסגור את העיניים שלך, אל תסתכל. אל תנסי לרפות אנשים, כי אתם לא יודעים לרפות שום בריה בעולם. אתם רוצים לשחק אותה צדיקים, כאילו יצאתם מהתאוות, על התאוות שלכם זה הכל ממון ועבודה זרה. אז אכפת לכם עכשיו לראות מה בעלי תשובה עושים? הקדוש ברוך הוא יותר חזק מכולם. מחצתי ואני ארפא. אתה הפלת את האדם הראשון, אני יוצא לך את מי שלא יגמור אותך. אני יוצא את מי שיעשה תיקון לכל העולם. מיין! יין! כן, מיין! למה הקדוש ברוך הוא ככה דרכו? ממה שחז ושלום מרדו בו העולם, משם הוא יוצא תיקון. הנה. מאיפה בא דוד? רק מזה. לכן לפעמים בן אדם אומר לו, שמע, כל